ועכשיו נעבור לסדרה הראשונה של הצוות הקבוע שלנו ונציג אותו מימין לשמאל. הראשון, גבריאל ציפרוני. לידו, שלום רוזנפלד. השלישי בסירה הזאת, דן בן אמוץ. והרביעי, אמנון אחי נעמי. הנושא הזה קשור בהשלמת משפטים. אני אתן לו את שתי המילים הראשונות של כל משפט, ואבקש להשלים את המשפט כך שיתקבל משהו שהוא או מוזר, או מפתיע, או מצחיק, או משונה, שתהיה קומבינציה, כמו המשפט הבא, אני יתום, אמר אוכל האדם אחרי שגמר לאכול את אביו ואת אמו. אני מפוזר, אמנון. אני מפוזר, אמר דון ג'ואן ונשק לאשתו. שלום. אני מפוזר, אמר פרלמנט באחת מארצות דרום אמריקה כששמע שפרצה שם שוב מהפכה. גבי. אני מפוזר, אמר פרופסור לזואולוגיה שהרצה לצפרדיה והביא דוגמה בפני התלמידים. פתח והיה שם סנדוויץ'. דן. אני מפוזר, אמר הזבל האורגני לשדה. שתי המילים המתחילות את המשפט הבא, לוחץ לי, לוחץ לי, אמנון. לוחץ לי, אמר הבעל בהורידו את טבעת הנישואין. שלום. לוחץ לי, אמר ראש ממשלת פולין גומולקה לפני שיצא להגן בפומבי על המטתו של נודג'. דן. לוחץ לי, אמר הפועל מתחת מחבש הכבישים. גבי. לוחץ לי, אין לי תשובה. זה רק השכן. אמנון. זה רק השכן, אמר משקיף אום וחזר לישון. גבי. אני אלך בעקבותיו של דן, בעל בא הביתה ושאל את אשתו, מי הפקיר שעומד בחדר המיטות עם סדין? בקיר, בקיר. מי הפקיר שעומד בקיר? זה רק השכן. רק השכן. המשפט הבא מתחיל במילים, את שמנה יותר מדי. שלום. את שמנה יותר מדי, אמר האינדקס למשכורת והודיע שיותר לא יקפוץ. דן. את שמנה יותר מדי, אמר ישורון ויבעט באשתו. המשפט מתחיל במילים, האור מסנבר. האור מסנבר, אמנון. כן, נכון. האור מסנבר, אמנון. האור מסנבר, אמר הצנזור וסגר את העיתון.
דן. האור מסנבר, אמרה האם, ותצלצל למחבי אש. זה לא הולך. אמנון. זה לא הולך, אמר הבחור לתיאטרון הצרפתי. דן. זה לא הולך, אמר והתחיל להתלבש. שלום. זה לא הולך, אמרו הבריות על פקיד ממשלה מסוים והוסיפו, זה תמיד נוסע. המשפט הבא תחילתו מפורסמת מאוד, זה נוער זה. דן. זה נוער זה, אמר אברהם אבינו ויעקוד את יצחק. המשפט הבא מתחיל במילים עוד פעם. שלום. עוד פעם לא תדבר, אמר ראש הממשלה לאלוף אחד. אמנון. עוד פעם אמרו הדתיים וכמה מן הכיסאות. דן. עוד פעם אמר היושב על הכיסא החשמלי לאחר שלחצו על הכפתור. אין לי זמן. דן. אין לי זמן, אמר אמנון לתמר ויזיז את קערת הלביבות הצידה. שלום. אין לי זמן, אמר המשבר הממשלתי, רק שנה אחת לבחירות. גבי. משהו מסחרי. אדם נקראו לו מכנסיו, נכנס לחנות לקנות זוג מכנסיים, מה המחיר? 20 לירה. הוא עונה, אתה מבקש 20, אתה רוצה 10, זה שווה 5, הנה 2 לירות, אין לי זמן, עטוף אותם. המשפט הבא מתחיל במילים, אבל אני אינטליגנטית. אמנון. אבל אני אינטליגנטית, הסבירה מלכת היופי לעיתונאים. הפסק לבכות. הפסק לבכות, אמנון. הפסק לבכות, אמר התליין ומשך בחבל. דן. תפסיק לפקוד, אמר יהודי אחד לשני, בישבם על נערות בבל. לך סמוך על העירייה. אמנון. לך סמוך על העירייה, אמר לבנון ונסע לאמריקה. דן. לך סמוך על העירייה, אמרה האם בהוציאה את בנה מהביוב.